השעה אחת בלילה, אנחנו אחרי יום מאוד מאוד קשה של סדנאות והרצאות ופעילויות ושירה, וישבנו כאן לראות את הסרט אנו רצים, פשוט מקסים, מעורר חשיבה, מעניין, דרמטי, פשוט כל הכבוד, מרגש, אשריכם, כל הכבוד, היה שווה להישאר, ואני מאחל לכם הרבה הצלחה, חשוב מאוד שיראו את זה הרבה ויקבלו את מה שאנחנו קיבלנו, לילה טוב.